יורם, חברנו הטוב, הוא חבר סגל, בסגל הבכיר של האוניברסיטה הפתוחה מאז 2003. הוא בעל תואר ראשון בארכיאולוגיה וגיאוגרפיה, MSc בגיאולוגיה מהאוניברסיטה העברית ודוקטורט בגיאולוגיה ומדעי הסביבה מאוניברסיטת ניו יורק. במשך 16 שנים שימש חוקר בכיר במכון הגיאולוגי ובמקביל עבד במשך עשור כמדען בחברה הישראלית אמריקאית שפיתחה סביבות למידה ממוחשבות. הוא לימד במכללה האקדמית תל חי ועמד שם בראש התוכנית לתעודת הוראה והמוקד לעיצוב הוראה בחוג לחינוך. באוניברסיטה הפתוחה הוא עומד מזה 6 שנים בראש מרכז צ'ייס לחקר טכנולוגיית למידה וחבר בסגל המגמה לטכנולוגיית למידה בתוכנית התואר השני בחינוך. בעבר הרחוק יורם היה מדריך בחברה להגנת הטבע בבית ספר שדה חצבה ובירושלים ולימד בבית ספר תיכון. כיום הוא עוסק בחקר היבטים קוגניטיביים של עבודה בסביבות טכנולוגיות, בחקר קריאה מתצוגות דיגיטליות ובחקר משחקים דיגיטליים. טייק 2, יורם. טוב, שלום, אני מוכרח להגיד שאני ממש נורא נרגש, באמת. כל מה שהיה פה עכשיו זה, תאמינו, לא ידעתי, את רוב הדברים לא ידעתי. גיליתי שאפשר לעבוד עליי די בקלות. וככה, אני באמת נורא נרגש, ככה. כל מה שהכנתי, אני ככה קצת שואל את עצמי בכלל, למה אני צריך עכשיו להגיד משהו אחרי שאמרתם אתם את הכל. אבל בכל זאת, בלי חידוש אי אפשר לו בבית המדרש. אז אני רוצה לפתוח דווקא את ההרצאה הזו בדבר שקרה לי כרגע, ולספר לכם סיפור קצר שמוזכר בחלקו בספר, ואני מבקש סליחתו של האדם שאני הולך כרגע לספר את הסיפור, אם הוא רוצה, הוא תכף יזדהה. כשהייתי במחלקת שיקום, יום אחד ראיתי תמונה נורא, נורא מוזרה שנחרטה בזיכרוני, וזה הולך להתכתב עם ההרצאה שלך, ערן. כי אני הולך לטעון שאני קצת שונה מכל האנשים שתיארת, כי אני זוכר באמת מה היה. ראיתי אדם הולך כשהוא נשען על קו ככה, מתקדם במסדרון, ואין לו אצבעות, והן חבושות בתחבושת, והוא מתקרב אליי ומסתכל ואומר לי, אתה יורם אשת? אני ראיתי אותך מת. בערך ככה, אחר כך הוא מזדהה בשמו, ואני זוכר את שמו. במהלך הכתיבה, הרמתי אליו טלפון, הוא יושב פה בקהל עכשיו. ופעם ראשונה שאני פוגש אותו מאז, ואני מאוד נרגש מזה, יושב פה בקהל, והתקשרתי אליו, הרמתי לו טלפון, סיפרתי לו שאני כותב את הספר הזה, ושאלתי אותו אם הוא זוכר משהו. הוא אומר, אני לא זוכר אותך בכלל, אני לא יודע על מה אתה מדבר. אז אני אומר, סליחה, אתה האיש זה וזה, כן? אתה היית חבר קיבוץ זה וזה, נכון? נפצעת מטיל פרוג שנפל עליך כשישנת, נכון? היית בשיקום בבית חולים זה וזה. הכל נכון, רק אני לא זוכר שום דבר ממה שאתה מספר. זאת אומרת, אין ספק שאני פגשתי אותו. אני לא יכולתי לתאר את הדבר הזה אחרת, אבל זה רק המשך לערן, למה שאתה ניסה כרגע לספר, וגיורא, אם אתה פה, אתה רוצה להזדהות לרגע? תודה שבאת. אני כל כך... אנחנו בסוף נוכיח שבאמת זכרתי אותך. אני עכשיו, ועכשיו אני אעבור לחלק שהכנתי לפתיחת ה... פשוט זה היה ככה קיצור קצן. חלק יהיה ראשון בקריאה. אני מבקש להודות לכולכם שטרחתם והגעתם לערב המרגש הזה, החל ביום בו נפצעתי לפני 37 שנים, ואשר אני רואה בו יום הולדתי השני. תודה מאוד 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 גדולה, זה לא כתוב בנייר, אבל עכשיו לאור הערב הזה אני רוצה להוסיף עוד יותר לחברים הכל כך טובים שלי, לרונית ואברי, שארגנו את הערב הזה ממקום של חברות ופרגון בלתי נדלים. ולכל מי שעודדו אותי בסיוג בשלבי הכתיבה השונים, בניי, משפחתי, חבריי ועמיתיי הרבים, להוצאת כתר ובמיוחד לשיר החדד ומינה ברעב, שערכו את הספר בדייקנות של לוטש יהלומים, ומעבר לכל, לנוגה שהייתה עימי לאורך כל שלבי הכתיבה כשותפה מלאה בתהליך יצירת הספר. את המעט שהיא יודעת לכתוב אתם ראיתם כרגע. אני רוצה לפתוח בקטע קצר מתוך ויקטור פרנקל, האדם מחפש משמעות. אפשר ליטול מן האדם הכל, חוץ מדבר אחד, את האחרונה שבחירויות אנוש, לבחור את עמדתו מול הנסיבות של חייו, ולבור את דרכו, לחתוך הכרעות, הכרעות שיקבעו אם תיכנע או לא תיכנע לכוחות שאיימו לשלול ממך את עצם ישותך,
ואת חירותך הפנימית. הכרעות שקבעו אם תהיה או לא תהיה כדור משחק בידי הנסיבות, אם תוותר על חירותך ועל הדרת כבודך ותתגלגל בדמות האסיר הטיפוסי. זה מה שכותב ויקטור פרנקל מזיכרונותיו כאסיר במחנות בתקופת השואה. אלא שויקטור פרנקל, האדם של ויקטור פרנקל הוא אדם בעל תודעה, נקודת המוצא שלו לפחות היא תודעה תקינה, תודעה ומודעות תקינות. בספרות הפסיכולוגית והנוירולוגית מקובל להתייחס אל פגיעה מוחית כאל ניפוץ של כל המערכת. כלומר, אדם עם כל המערכת של הזהות, של הוויה, של תפיסת האני, ראו את הספר המפורסם של לוריה, עולמו המנופץ, תולדות פציעה אחת, שמתאר פגיעה מוחית. אז אדם עם פגיעה מוחית, בניגוד לאדם של ויקטור פרנקל, הוא אדם שאין לו את הכלים שבעזרתם יוכל להתחיל ולבחור את הבחירות שממליץ לנו ויקטור פרנקל. אין לו את האפשרות לבנות איזה תודעה ומודעות, כי אחרי פגיעה מוחית אנחנו מצויים במצב שהתודעה והמודעות, שני אלה מרוסקות לחלוטין, אין לך שום מושג מה קרה לך. הספר הזה שכתבתי הוא ספר שמנסה לעשות איזה מין סדר בתוך הבלגן הזה של הזיכרון המרוסק הזה, לאסוף את חתיכות הפאזל האלה, את הארפילית הזאת, חלקיקי האבק של הארפילית הזו לתוך איזה תמונה קוהרנטית אחת. כי אי אפשר לנו בלי סיפור. אני רק אומר על קצה המזלג, אולי זה יתבהר קצת מחלק מהדברים שנאמרו, אני נפצעתי בלי שידעתי איך זה קרה. יש בספר איזה דיון קצרצר בפיזיקה של הפגז שנופל עליך ישירות ולא שומעים שום דבר. ככה דיון ציני ומלגלג קצת. ואני נפל עליי פגז ישירות, עמדתי בשולי שוחה, לא שמעתי שום דבר, היינו מעבר לתעלה. יש פה כמה חברים שהיו איתי, ראיתי כבר את מוטי, ראיתי את ביד שמיים, אני כרגע לא זוכר את השמות. אבל היינו מעבר לתעלה, על שפת מחפורת, ופשוט נפל עליי פגז, והתעוררתי בבית חולים, ועברתי בבת אחת ממצב של חייל חרד ובעל תודעה ומודעות למצב של אדם חסר מודעות, חסר תודעה. ומאותו רגע, שברגע הראשון חושב שהוא שבוי ובטוח שהוא שבוי במצרים, כי זה הסיוט הגדול לפחות שלי, אחרים יכולים אולי לזכור משהו אחר. ומאותו רגע מתחיל אותו מסע של ניסיון להרכיב את הרסיסים האלה, שהספר אולי הוא, אני לא הייתי, אני לא אוהב את המילה סיור של המסע הזה, משום שאני חושב שזה מסע שלא מסתיים אף פעם. זאת אחת התחנות בדרך הזאת של ניסיון לבנות איזו תמונה קוהרנטית. אני רוצה לבקש מנוגה, אנחנו נקיים את ההרצאה הזו כך שאני אדבר ויהיו קטעים שנוגה תקרא, אז אני מבקש מנוגה לקרוא קטע קצר בתוך הספר שמתאר את הקשיים של להיות ללא סיפור בכלל. בעצם הספר הזה שנכתב הוא בין מסע אל תוך הזיכרון, מסע מחקר, כי אני חושב שכנכה, בעיקר עם פגיעה מוחית, שאתם יודעים, המיוחד בפגיעה מוחית, חלק מה שערן הזכיר קודם על זה שאתה צריך להיעזר בכלי הפגוע בשביל, במוח, בשביל להתמודד עם התודעה, כשהיא לא קיימת, עם התובנות, המיוחד בפגיעה מוחית שבאמת היא לא כתובה בשום מקום, עד שאתה לא מתחיל לעבוד ולעשות דברים, אתה לא מגלה מה קרה, אין איזה שלט שכתוב, אין לך תפיסת מרחב, אין שלט שכתוב לא תוכל לעשות תרגילי חשבון. עד שלא תנסה לעשות, לא תראה שאתה תקוע שם. ככה מצאתי את עצמי לומד גיאולוגיה, סטודנט לגיאולוגיה כשאני בבית חולים ולא מסוגל לעשות תרגילי חשבון של ילד קטן. אז המיוחד בפגיעה הזאת שהיא מחייבת אותך לצאת למסע מחקר של עצמך. ערן הוא אחד האשמים בזה שאני שיניתי את כל התפיסה שלי על עצמי,
ממי שיש לו המיאנופסיה, פגיעה בסיב הראייה, שבגלל שדות הראייה שלו נפגעו, למי שיש לו הזנחת צד, unilateral neglect, זה פגיעה אחרת. הם עשו אותי עכבר מעבדה והפכו אותי לחלק מהספרות, אני ה-patient YE בספרות של המחקר של הנגלט. עכשיו, אם ככה אתה כנכה, נדון לחקור את חייך כל הזמן. בספר הוא חלק מתהליך המחקר הזה, כששאלות המחקר כשהתהליך הזה משמעותו הוא בעיקר למשמע את הזיכרון הפרוע. הזיכרון הוא כמעט כמו גזים, הוא ממלא כל חלל שתיתנו לו. אם יש אפילו שני חלקיקים של זיכרון פראיים כאלה, הם ממלאו את כל התודעה. כשיש לך מיליונים כאלה, אתה לא מסוגל להתמודד עם מצב כזה. הכל מעורבב, אין שום תמונה קוהרנטית. זה אוסף חסר סדר של אירועים, והדרך לטפל בהם היא מה שקראתי בספר וגם שם ההרצאה, למשמע אותם, להטיל בהם, למשמע במשמעות הכפולה, להטיל בהם משמעת, להגיד להם, אדוני, אתה בחוץ, אתה בפנים, חלקים מסוימים של הזיכרון ואחרים להכניס פנימה, ולהטיל בהם משמעות. להטיל בהם משמעות על ידי זה שנותנים להם סדר, מתחילים לגלות את התמונה שנוצרת מתוכם, ותהליך הכתיבה הוא תהליך של החרב הכפולה הזאת, שיש בה גם הצד של המשמעת וגם הצד של המשמעות, כאשר כל הסיפור הזה הוא סיפור חסר המשמעות, משום שהוא קרה לי בלי שאפילו ידעתי איך הוא קרה. המעבר היה מיידי בלי שום ידיעה איך הוא קרה. ועכשיו שאלות המחקר של הנכה שיוצא בדרך לחפש את האתונות, או את מה שהוא לא יודע לאן ללכת, לאן הוא עובר בעצם, יש שם כמה שאלות מחקר שמתחילות מהנמוכה ביותר, זה מה קרה לי במלחמה. אני שנים לא ידעתי אפילו איך נפצעתי, בספר אני מתאר את דינה המשוגעת, ששאלת אותי איך נפצעתי, ואני מספר לה איזה פיקציה שאני יודע שזה פיקציה, אבל אין ברירה, אני מוכרח משהו. כי בלי, זה כמו בגשטלט, אתה משלים את החלק השבוע, החסר, כי אי אפשר עם חוסר רציפות. אז, אגב, אלה דמויות אמיתיות, חלקן שמות מסולפים בשביל לא לפגוע בבני האדם, אבל רוב הדמויות בספר הם בשמותיהם האמיתיים. אז השאלה הראשונה היא מה קרה לי בכלל שם, מה היה שם, לא הכל אני זוכר, לא הכל אני יודע. השאלה השנייה היא, מה קרה במוח? מה יש שם בפנים שבגללו אני לא רואה הצידה, או בגללו אני לא תופס, אני לא מבין, אני מתבלבל במרחב? לקחו המון שנים עד שאמר לי מישהו, פגיעת צד ימין זה תפיסת מרחב. טוב, למה לא אמרו לי את זה קודם? היה עושה לי, חוסך לי חלק מהעבודה, להתחיל להבין למה אני טועה בדרך, או מתבלבל ביציאה מבית. והשאלה הגבוהה יותר היא מה היא עבורי הפגיעה המוחית. אנחנו עולים ברמת השאלות, שאלות המחקר ששואלים את עצמנו, מה היה במלחמה, מה קרה לי במוח, מה היא הפגיעה המוחית עבורי, והשאלה הגבוהה ביותר, זאת שמתכתבת עם מה שוויקטור פרנקל מניח בפתחנו, האתגר, זה מה היא עמדתי מול הנכות. אני פה מתחבר למה שגם עידן אמר, אם אתה לא פעיל, המוח כשלעצמו זקוק לפעילות, לתנועה. מה היא עמדתי מול הנכות? האם אני מסתער עליה? האם אני נכנס לעמדה פסיבית מולה? עכשיו, עשרות השנים שאני כבר מכיר נכים עם פגיעות מוחיות, למדתי שאסור להיות פה שיפוטי ולומר, הוא כן טוב והוא לא טוב. הפגיעות כל כך מורכבות ואי אפשר, אבל במקרה שלי, חלק מהכתיבה וגם חלק מהמסע שעשיתי הוא מסע לשאלה, איפה אתה עומד מול האירוע הזה, מה בחרת להיות? בחרת לחיות את מה שהיה, אתה בחרת לחיות את מה שהווה, את החרדות שלך או דברים אחרים. אחת השאלות הגדולות שכרגע, אני חושב חלק מכם, ערן ועידן בעיקר, עמדתם עליה, אבל גם, גם גבריאלה, אני חושב, בהרצאות שלכם, אחת השאלות הגדולות שמטרידות אותנו, אותי, הטרידו אותי במהלך הכתיבה, היא השאלה, האם הדברים היו או לא היו? לי נורא היה חשוב שהדברים אכן היו. לפחות ביציאה לדרך. יש ספר של דן בן אמוץ שנקרא איזה יופי של מלחמה או משהו כזה, שבסופו של הספר הוא אומר לקורא, עבדתי עליך בעיניים, כל מה שסיפרתי פה לא היה נכון, ואני נורא כעסתי עליו. עכשיו, היה לי חשוב לא להיות במקום הזה של דן בן אמוץ, או יש את הסרט מאוד יפה של השמאלית של מקס בר, אם מישהו ראיתם אותו, אבידה שור, שהוא מספר סיפור שלא היה ולא נברא על מתאגרף אמיתי שלכאורה בא לארץ וזה.
ובסוף אתה אומר, רגע, רגע, מותר או אסור? ושאלתי לעצמי, כמה מותר לי לחרוג מהסיפורים האמיתיים שהיו, לעומת הסיפורים הלא אמיתיים? יש עובדות. נפגעתי בצד ימין של המוח, חלק גדול מהמוח חסר, יש כל מיני דברים אחרים שאני יודע שהיו. היינו במקומות מסוים, עברנו את התעלה בסירות גומי, ולא בדבר אחר, אבל אם לא תאמינו כמה אנשים חלקו על הדעה הזאת, כבר שמעתי קצין אצלנו שאמר, לא עברנו בסירות גומי, עברנו על הגשר. אני אומר, מה אתה מדבר? אני עברתי בסירת גומי. ופתאום אתה מתחיל לחשוב שאולי אתה לא יודע מה היה באמת. ורציתי לתת לכם תחושה של הפרובלמטיקה הנוראית הזאת, בלדעת אם זה היה או לא היה, דווקא מהתעסקות עם הדבר הכי פשוט שקשור בזיכרון, זה העובדות המאוד בסיסיות. אתם יודעים, כשמסתכלים על מפה, מפה זה מפה, אין עליה ויכוח, נכון? זה כתוב ירושלים, זה המקום. ועכשיו בואו נראה דיון שמתנהל. לפני כמה שבועות נוגה עשתה לי אמבוש, אחד מאלה שגיליתי שיודעת לעשות כל כך יפה. והיא כינסה את רוב החברים שמוזכרים בספר מהמלחמה, בלי שידעתי, ומצאתי את עצמי יושב איתם באיזה מפגש, שפתאום התעמדתי עם כל השאלות, האם מה שסיפרתי בספר אכן היה או לא. והסתבר בדרך כלל כנקודת מוצא זה אכן היה, אבל תשימו לב לקטע קטן שבו השאלה היא, איפה היה אתה אגד? האם הוא היה בזיין סגור או באלף אדום? כעבור 36 שנים, בסוף פיסו הברוך חזרה את איתן הרצב לתשומה שהגיעה כך, שהגבעה היא סומנה במפה כאלף אדום, ועם זין סגור הייתה קצת לשון היותר. לא נכון. כן נכון. כן נכון. מתחילים. אך מכיוון שטבעו של הסיפור הזה שהוא עוסק בזיכרון מרוססת ועמוד, אני אמשיך לדבוק כאן בשם הגבעה, זין סגור, כפי שהשתמר בנו. זה הרופא. זה היה זיין סגול. אני חושב שהדיון הקצר הזה, אגב, ראיתם בו פה את מי שדיבר, זה רופא, שהיום הוא פרופסור, אברהם אלירז, אחד מהאנשים שבספר אני קורא להם, מכנה אותם כאבי השני. וראיתם פה דיון מאוד מעמיק, הייתם משיבים את האנשים האלה עוד שעתיים, לא היו מגיעים לקונצנזוס איפה זה היה. עכשיו, תאמינו לי שזה לא, זה רק חלק קצן. אני במהלך כתיבת הספר שוחחתי עם ז'קי ועם מוטי ועם שמוליק בן עמי שנפצע איתי, ולא הצלחתי להגיע לתמונה אחת ברורה, והבנתי שאם אני הולך לכתוב את מה שהם חושבים שצריך, זה הסוף של הספר, לא יוצא מזה. עכשיו, אני לא רציתי לכתוב ספר היסטוריה של מחלקת ההיסטוריה של צה"ל. רציתי לכתוב ספר שהאמינות שלו היא בזה שאתם כקוראים תאמינו למצב הרגשי שאני מתאר פה. שהמציאות הרגשית שאני מתאר היא זאת שתאמינו בה. ואני מוכרח לומר בסוגריים שבדרך כלל רוב מה שכתוב שם הוא אמת מדויקת. עם הרחבות פה ושם לצורכי העניין, שתכף אני אבהיר אותן. אבל בסך הכל, רציתי שתאמינו במה שאני כותב, או כמו שעמיה ליבליך כתבה כל כך יפה בביקורת ספרים שהיא כתבה על הספר הזה בארץ לפני שבועיים, היא כתבה, הוא מחבר את העובדות בחוטים של דמיון. היא הבינה טוב את הז'אנר הזה. אתה לוקח את העובדה ומחפר אותה בחוטים של דמיון. כי סיפור שלדי הוא כמו שלד של בעל חיים. כשאתם מחזיקים שלד, הוא לא מעניין, אי אפשר להתאהב בשלד, אי אפשר לחבק שלד, גם הוא לא מפחיד. ברגע שאתם מלבישים אותו בשר ואור, והוא נהיה עם שניים מפחידות והכל, פתאום הוא כבר נהיה חיה מפחידה, או להפך, הוא נהיה חיה שרוצים לחבק אותה. ואני רציתי ליצור חיה כזו, ולא רציתי ליצור שלד של עובדות כמו היסטוריון, כי גם לא התיימרתי להציע, אני כולו חייל קטן, ראיתי את הגובה שלי במקום הזה. ולכן היה לי חשוב לביים
את החלקים החשובים בספר הזה. ואחד הקטעים שביימתי אותו, אולי אתם יודעים, בסיפור הדרמטי יש חלק מאוד חשוב לכל סיפור דרמטי, זה האירוע המחולל. אותו אירוע שממנו הסיפור סוטה מהנתיב העיקרי שלו, ומעכשיו הוא כבר שונה לחלוטין. זה, כאן מתחילה הדרמה. והאירוע המחולל שמחריג את הספר מלהיות ספר, עוד ספר על מלחמה, הוא האירוע שבו נפצעתי. ואני רציתי את אירוע הפציעה הזה לתת לו נוכחות, להנחיח אותו, אירוע שלא חוויתי אותו בכלל, החסרתי אותו, לא ראיתי אותו, לא ידעתי כלום, רציתי לתת לו נוכחות. שמוליק סיפר לי שהיה שם קצין תצפית מצרי שטיווח אותנו, והפגז הראשון נפל עליי. רציתי לספר איך הקצין הזה יושב שם ופוגע בנו. הנה נוגה תקרא קטע קטן, שבו אני מביים את פציעתי. רקחתי בו סדרה של אירועים, אני נפצעתי בשעות הבוקר, בשעות הבוקר הדואר מגיע, נוגה עלתה לבקר את הוריי, שם היא מצאה שהם אינם, יצאה השכנה שאלה, ונוגה שאלה אותה הקטן, היא אמרה להם, השכנה אמרה לה השכנה, הם הלכו לקצין העיר, אז אמרו מה זה, ואז נוגה שאלה אותם, הקטן או הגדול? הקטן זה אח שלי שהיה ברמת הגולן במלחמה, ואמרו לה הגדול, אז היא רצה לקצין העיר, משם רצה לבית החולים. ואמרה, רק שזה לא יהיה נורכירורגיה, בסוף היא מגיעה לנורכירורגיה, מין איזה חד גדיה של סיוטים שמגשימים את עצמם, ורציתי לביים את הסיוטים האלה עד לאבסורד הכי גדול שלהם, עד שהיא אומרת, אני רוצה למות מתמצב כזה. בשביל לתת איזה מין משמעות לסיטואציה שאכן הייתה, תוך כדי הכתיבה, פתאום הסתברו, ושאלתי אותה, אבל איפה היה ארבל בתוך המקום הזה? זאת אומרת, באמת, איפה הוא היה? פתאום, המון שאלות שואלות, ארבל זה הבן הקטן שלנו, איפה היה כשאני פתאום גיליתי שאתה צריכה לרוץ לבית חולים והשארתי אותה עם חני, החברה שלקחה אותנו צפונה. כל השאלות האלה פתאום עלו והתבררו דווקא תוך כדי הכתיבה, תוך כדי הניסיון לביים איזו סיטואציה שהיא סיטואציה מבוססת על אמת רק תפורה עם חוטים של דמיון. אני רוצה קצת לדבר על תהליך הכתיבה עצמו. ביציאה לדרך בכתיבה היו לי כמה החלטות אסטרטגיות, אפשר להגיד. שום דבר לא היה אסטרטגי, כתבתי מתוך איזה בטן, אבל זה, האסטרטגיה הייתה פנימית כנראה. אחת היא לכתוב בכנות. אם כבר אני כותב דבר כזה, לפחות לכתוב אותו ביושר, אבל המילה כנות היא מחייבת זהירות גדולה וללכת על החוט הדק הזה, שאני קורא לזה בין אינטימיות ופורנוגרפיה, בין חשיפת יתר שאו תפגע באחרים או תהיה לא נאותה, לבין באמת לדבר בגילוי לב על הדברים. זה היה מין איזה מין מסע לולייני כזה להיזהר מאוד, נוגה מאוד עזרה לי במקומות האלה, וגם להיזהר מהמפלט של הנבל הכותב שמסתגר לו עוד פעם באזורים הקוגניטיביים האלה ומספר ומסביר, כמו שכולנו כאקדמאים יודעים לעמוד מאחורי הפודיום ולהציג נתונים בלי לספר על עצמנו. עכשיו, ופה הייתה הבחירה הזאת, להיות במקום האינטימי. הדבר השני, להיות לא רק במקום האינטימי, להיות במקום האותנטי החרד של אז, לא היורם המפויס היחסית, המבוקר והמפוקח יותר של היום, אלא להתפשט לרגע מההגנות ולחזור למקום שהיה אז. המקום שהיה אז זה לספק לכם איזה עדות או הצצה לתוך יצור חי חסר הגנות, אדם חסר הגנות, שזה בעצם החוויה שלי, אדם שאין לו אור, שאין לו, שכל גירוי גורם לו לקפיצה או חרדה גדולה, מצוי באיום מוחלט על קיומו. אני מדבר בעיקר על התקופה אחרי הפציעה. אני חושב שהעיקר החוויה הזאת היא מאחרי הפציעה ולאו דווקא מהמלחמה עצמה. אז זאת הייתה ההחלטה הראשונה, השנייה ביציאה לדרך, השלישית בעצם. הרעיון היה גם לכתוב כתיבה נקייה ועניינית מתוך פרטי פרטים. כאילו משהו בתוך העיסוק, מי שקרא את הספר ער לזה שיש שם שורה אחרי שורה שאני מספר איך כתבתי את האות א' וא' ועוד א' ועוד א', או לקשור את השרוכים של הנעליים, או לטעות בדרך בתוך המסדרונות של המחלקה. מתוך הפרטי פרטים האלה, להמחיש את הסיזיפיות הזאת של התהליך השיקומי הזה. זה לא סרט אמריקאי. כאילו, הקורא האולטימטיבי מבחינתי זה שאומר באיזה רגע, יאללה, די כבר! משהו מהסוג הזה של, נמאס לי לקרוא את ה... תפסיק לטחון לי בשכל עם כל הפרטים הקטנים האלה. רציתי את הפרטים הקטנים האלה. העריכה עשתה הרבה עבודה פה, העורכת, עשתה עבודה נפלאה לטעמי, בזה שהיא באמת הורידה הרבה היה גודש של פרטים באיזה רגע, אבל היא ידעה לנקות את זה עם כירורגיה טובה, בלי לפגוע בשלם, ועל זה אני, שיר החדד, אני מאוד מודה לה על העבודה המדויקת הזו. וההחלטה האחרונה שהייתה לי בכל העסק הזה,
זו הייתה ההחלטה הבלתי מודעת הזו, אבל שמייצגת את העמדה שלי, הביקורתית, המוסרית, מול האירועים שהייתי בהם, גם המלחמה וגם האירועים שאחריהם. חלק מכם ציין את זה. הבחירה להציג את עצמי, התראיינתי ביום שישי אצל דוב אלבוים בעושים שבת, והוא אמר לי, אתה מציג את עצמך כלוזר, חייל לוזר. אמרתי, לא, לא לוזר, אבל דמיקולו כן. זאת אומרת, איזה... ואז הממם מלקוב כתב לי אימייל שאמר, אתה היית החייל הכי מצטיין במחלקה, בשביל זה בחרתי אותך לפטרול. נו, בסדר, אבל אני בכתיבה הזאת רציתי להגיד משהו על איפשהו להגחיך קצת או להגזים קצת את הסיטואציות האלה, כמו שהזכיר קודם רונית, הקומנדו בעורף האויב, אף אחד מאיתנו לא הרגיש חייל קומנדו גדול, אבל זה התאים להירואיקה הכללית, כמו להדגיש איך קיבלתי את אות המלחמה, בתור איזה אחרון הג'ובניקים שם, בתוך איזה, כי בטעות שכחו להודיע לי, כי החבר'ה שכחו להודיע לי שמקבלים את האות כשהם היו במילואים, אמרו לי, לא היה לך טלפון בבית, בסדר, לא היה טלפון, שכחנו להודיע לך. יש איזה משהו והביקור של גולדה, זה נעשה מתוך מקום מאוד מפויס, ומתוך איזה מקום שרוצה קצת לקחת להציג את העמדה הזאת שיש לי מול החוסר הטעם, מול הבנאליה, בדברים שאנחנו לפעמים מנסים לתת להם, להקנות להם איזו משמעות קצת הירואית מדי לטעמי. אני רוצה קצת לדבר על אלמנטים מבניים בסיפור. אני לא חשבתי כסופר ולא חשבתי גם על אלמנטים מבניים, אבל בדיעבד שאני מסתכל עליו אני רואה שיש שם כמה אלמנטים מבניים מאוד מעניינים. למשל, יש שם הלימה מוחלטת בין התוכן לאופן שהוא מסופר, למבנה הסיפורי. התוכן הוא תוכן של חרדה, של ענן, של ערפל נורא של חרדה, של חוסר ידיעה, מין כאוס מושלם. מין איזה חוויה של פיקסל פיקסל, יש לי המון המון חרדות, כל אחת זה מין אבק שלא מתחבר לשום תמונה. וגם הספר מסופר כמין אבק של אפיזודות, אפיזודות פיקסליות כאלה, שכל אפיזודה תורמת לשיפור הרזולוציה של התמונה. אתם יודעים, יש בספר ארבעה חלקים, בכל אחד מהחלקים הם לפי סדר רצף כרונולוגי, אבל בתוך החלקים עצמם אפשר לשנות ברוב המקומות את סדר האפיזודות, ולא יקרה שם שום דבר, משום שכל יחידה עצמאית היא מייצגת גם את האופן שבתודעה שלי, אז יושב הרצף הזה, אין שם רצף. יש שם אירועים שאני לא נשבע לרצף שבו הם התרחשו. אני בספר סידרתי אותם לסדר רגיוני מסוים. האלמנט המבני המעניין האחר הוא לספר ממעבותו של האחר. האדם ללא תודעה ומודעות לא יכול לספר סיפור מושכל. אז בחרתי באחרים לספר את הסיפור במקומי. בחברים שהיו איתי במלחמה והם מספרים, סיפר ז'קי, סיפר מוטי, סיפר דודו, כל מיני אנשים שסיפרו איך הם ראו את מה שקרה, וביחד התמונה נוצרת מהמבטים שלהם. יש שם גם את המבט של נוגה. למדתי לדבר מבטנה את המבט שלה, למדתי להיות היא, כי דרך הדיבור ממבטה של נוגה, למדתי לדבר בשמה, למדתי להרגיש את המקומות שהיא הייתה בהם, שלא היו לי כל כך ברורים וטריוויאליים במהלך החיים שלנו, בקשיים האלה של לדבר על הדברים שכל כך קשה לדבר עליהם, פתאום מצאתי את עצמי, אני כותב איך היא מרגישה. כי כשכתוב בספר סיפרה נוגה, צריך לקרוא את זה, כך אני חושב שנוגה הייתה מספרת, לא הייתם שואלים אותה, איך היא הרגישה במקום הזה. אלמנט מבני נוסף, היה לי חשוב בספר להקנות איזה תובנות של עומק לדברים שכתובים שם, ולא להשאיר אותם בגדר של סיפור רגשי עמוק או לא עמוק, אלא לעזור לקורא לחשוב על כמה סוגיות, כמו סוגיות של עומק שקשורות לסיפור. ועשיתי את זה על ידי הבזקים קדימה ואחורה שבספר מופיעים באותיות דקות יותר, שהם מצויים לכל אורכו, מצד אחד מפנים את הפרוז'קטור קדימה אל העתיד, מצד אחד מפנים את הפרוז'קטור אחורה, מצד שני אחורה אל העבר. ואז הקורא יכול לשאול את עצמו, האם המספר, היורם הזה שעכשיו מפרפר בכוח ולא כמו הוא זועק, תשאירו אותי בחיים, אני עוד לא מת, תטפלו בי, זה אותו ילד בן שלוש שתלוי על קצה שורש של ענף בבור החרה של הקיבוץ ומסרב לעזוב. האם האדם שאנחנו קוראים עליו עכשיו, ההתנהגות שלו עכשיו, שורשי הנעוצים כבר בילדות שלו, ההבזקים האלה אפשרו ליצור איזה עומק לתוך הסיפור עצמו.
במהלך הכתיבה, כמו שכבר אמרתי קודם, נוצרו המון תובנות שלא יכולתי לצפות אותם מראש. הכתיבה הזו, בניגוד למאמר מדעי שאני כותב, שבו אני יודע מה אני רוצה לומר, המבחן הוא אם הצלחתי להגיד את זה כמו שצריך, זה כתוב בתקציר. אתם יודעים, בהרצאה טובה אמריקאית אומרים, בהתחלה תגיד למה אתה הולך להם, אחר כך, או מה אתה רוצה להגיד להם, אחר כך תגיד למה אתה רוצה להגיד להם, ובסוף תגיד למה אמרת להם. בערך סדר ההרצאה הטובה האמריקאית. אז בספר הזה לא ידעתי, ממש לא ידעתי מה אני רוצה להגיד לכם, ולא ידעתי איך להגיד את זה בדיוק, וגם רק, ואולי בסוף ידעתי לסכם את זה באיזה משפט. והתובנות וגם הדברים אחרים נוצרו במהלך הכתיבה. נוצרו שם תובנות מאוד מעניינות שלא יכולתי לנסח אותם לפני שיצאתי לדרך, ושוב כתהליך של חקירה עצמית. למשל, האמירה שאני גיבור של חיים ולא גיבור של מתים, שאני ממש לא מה שחשבתי שאני... נוגה אמרה לי פעם, הייתי בטוח שאתה תמות במלחמה, כי זה מתאים לך, אתה תמיד קופץ בראש. והיו חברים שכבר חשבו איזה ספר הם יכתבו, אתם יודעים, אנחנו גדלנו בשומר הצעיר של ילדות של פעם, התנועה הזאת שהכינך אותנו למות למען המולדת ממש, וכבר חברים מספרים על יורם, היה מישהו חבר אמר לי, היה להם כבר בראש מה הם יכתבו, והנה ברגע האמת אני מגלה שאני לא מסוגל להיות חברים מספרים על יורם, אני רוצה להיות, לתת לכם פה הרצאה, או לכתוב ספר על פעם. ומשם יצאו הרבה דברים, הרבה תובנות לגבי משמעותה של אשמה. יש בספר משפט שאני זוכר אותו שאומר, אשמה היא כמו חבר טוב, תברח ממנה, היא לא תעזוב אותך, תדבק ממך עד שיום אחד תהיה אמיץ לעמוד בפניה, להסתכל הישר בעיניים. יש בספר כמה דמויות, גיבור האשמה של הספר הוא החייל השרוף, דמות שאני פוגש, ואני חושב שחברים שלי שנמצאים פה, לפחות מחלק ממוטי ששוחחתי איתו, אמר לי עוד, שאני לא יכול שלא לזכור את הדבר הנורא הזה שעברנו, ראינו את חייל שרוף, והדמות הזאת נשארת לאורך כל הספר כדמות שנושאת את לפיד האשמה בכל החיים שלי, עד שיום אחד אני לומד לעשות לו, להראות לו אצבע משולשת. ויש משהו בתובנה הזאת של כוחה של האצבע המשולשת, כוחה של להסתכלות בעיניים של מישהו ולהגיד לו, תשמע, תראה איפה אני ואיפה אתה. אני לא אעלה אתכם בתובנות ומשמעויות, אני רק, הסוגיה האחרונה שאני רוצה לדבר עליה כאן היא התהליך הפיוס. הכתיבה הייתה תהליך של פיוס עם עולם שלם. אני לא יכול להגיד שאחד הרעיונות שהייתי, שאלה אותי המאפרת, נו, עכשיו אתה בסדר כבר? אז אמרתי לה, לא, אני לא בסדר. כאילו, יש משהו אצל בני אדם, לא יכולים לעמוד בפני כאב של הזולת, אז הם רוצים להרגיש נוח, אתה כבר נכה משוקם, או אתה משהו מהסוג הזה, אתה כבר בסדר, אנחנו כבר לא אחראים, אפשר להמשיך לחיות את החיים, תרד לנו מהעורף שלנו, תפסיק להטריד אותנו בצרות שלך. אז התהליך הזה, התהליך של פיוס, זה לא תהליך שהסתיים, אבל תהליך של פיוס עם הסביבה, ביציאה לדרך היו לי תוכניות פנימיות, די לקסח כל מיני מסגרות, כמו בתי החולים שהייתי בהם, כמו חלק עם אבא למשל, אבא שלי שיושב פה, שאני נורא שמח שהוא בא. במהלך הדרך למדתי לראות איפה הוא היה, כי אבא שלי היה בשני מקומות. אחד האבא ששומר עליי, יודע לדאוג לי, לסדר לי שולחן כשאני לא יכול לכתוב, להציע לי כל מיני פתרונות איך אוכלים עם יד אחת, וזה. היא ידעה גם לשתף פעולה עם הרופא הבולגרי, שאמר צריך לגלח אותו, ולא ידע שהבן שלו נשבע, שלא מתגלחים עד סוף המלחמה. זה כמו הילד שנשאר, אני מספר את הסיפור הזה שם בספר. אבל במהלך הכתיבה למדתי להתפייס עם המורכבות הזו של הרופאים, של המשפחה, של האנשים מסביב, ומעבר לכל למדתי להתפייס בקשר שלי עם נוגה. שהיה קושי גדול לשנינו לדבר על הדברים האלה. כי כל אחד, רק במהלך הכתיבה, הדברים התבהרו, אני חושב לשנינו, כמה קשה לכל אחד מאיתנו היה לבטא את הדברים. כל הקושי שלי לדבר עם נוגה על דברים שהיו, למדתי רק, ידעתי כבר לפני כן קצת, אבל לאט לאט בכתיבה זה מתבהר לך, שזה האילמות שלך, זה לא חוסר הנכונות שלה להקשיב. ונוגה שהייתה שותפה איתי לאורך כל הדרך בכתיבה בצורה שאני לא יכולתי לדמיין בהתחלה שזה ילך למקום הזה. אני חושב שדרך הכתיבה הזו היה שם איזה פיוס מאוד עמוק, ואני אבקש מנוגה לקרוא קטע שכרגע, קודם כבר קראו אותו, אבל כרגע מפיה של נוגה אני חושב שהוא יהיה הרבה יותר עמוק, אז נוגה בבקשה. מאז החל בכתיבת הספר, הוא מרק לי כמעט כל דבר הקשור לליכוד.
עוסק במישהו זר, ולא הפרטים האינטימיים ביותר של חיי אנוש ובשביל. הקטע הזה רק שני מדי, אני אומרת לו, וזה כדאי להרחיב. אולי תשנה כאן, ואם נמחק את הפסקה של ראש הפרק, הסיפור יתבהר פתאום ויהיה מיוחד יותר. וכך, כבר כמה שנים הם יושבים יחד שעות ארוכות, אני בטק, בכובד ראש, וקוראים זה לזה מן הכתב, את הכאב הגדול של חיינו. והמילים הבריאות מתוך הדפים, מביאות בכל הרם דברים שלא יכולים לומר זה לזה. מדליקות קראי זיכרונות ומאחות צלקות שטרם הגבילו. קרא לי בבקשה את הקטע הזה, ביקשתי מן הכל. אופנים חתומים, הוא קרא לי כיצד ערב את החצין המצרי, שמעולם לא סיפר לי עליו, ורק הרעד בקולו הסביר את השערה שבקרבו. הנה אתה מספר לי את כל מה שרצית ולא ידעת כיצד אני לא ידעתי. הנה אני מקשיבה לדברים שהפחידו כל כך להכנו את ליבי, ואני משתאה איך דווקא מתוך הרחוק בא בינינו קרבה כה גדולה. אני לסיום ההרצאה, אני רוצה לקרוא את סיומו של הספר, שאת חלקו מישהו, אני לא זוכר מזה, מלי רונית, כבר קרא קודם, אולי את גבריאלה, חלק מנו, לא תאמנו הכל, חלק מהבחירות היו לא מתואמות, אבל אני חושב שזה, הספר הזה היה ספר, כמו שקראתי להרצאה בשמה, למשמע הסיפור חסר משמעות, עושים סדר בכאוס למשמע הסיפור חסר משמעות. והספר מבחינתי הוא תהליך של עשיית סדר. כי כשיש לך פגיעה שהיא, יש לפעמים שתי אסטרטגיות עיקריות בפתרון של בעיה, לפעמים הפתרון הוא הפעלת תהליך לוגי שמציע את הפתרון, אבל לפעמים התהליך הלוגי לא עובד כאשר הבעיה היא לא ברורה. הבעיה שהיא כל כך לא ברורה, הפתרון הוא פשוט לנסות. מין איזה trial and error כזה. ועשיית סדר הוא אחת האסטרטגיות המאוד יעילות לייצר משמעות מתוך הפאזל. פשוט להתחיל לשחק עם החלקים עד שתתחיל להצטייר התמונה. וההיסטוריה האקדמית הקצרה, המפותלת שלי אולי מעידה על זה, על ניסיונות לחפש מהו המקום שמתאים לי בחיים. ואני רוצה לקרוא את השורות האחרונות של הספר. את הסיפור הזה התחלתי לכתוב לפני 20 שנה, והפסקתי כי לא הייתי בטוח שמה שיש לי לומר הוא בעל ערך. כתבתי אז על מישהו אחר, על אדם שנפגע במוחו. לא היה לי אומץ לכתוב על עצמי בגוף ראשון. בסופו של הסיפור ההוא, הגיבור קופץ אל מותו מראש מצוקי המכתש הקטן. ואילו את זה אני מסיים ביום אביבי מואר וחמים, איתך ועם אמא בבית שלנו, וזהו אולי ההבדל כולו. רק לעשות סדר בעולמי המעופל ביקשתי לי בכתיבה. להבדיל בין עיקר לטפל, להביא מעט מזור לכאב שאיננו מרפא, לנער אבק מזיכרונות רדומים, לתת סימנים בדברים שהיו ולקרוא להם בשם, לתחם, לגדר ולקבוע כותרות. אבל כמו הדברים הבלתי צפויים שקורים תמיד כשיוצאים לחפש אתונות עבודות, פגשתי בדרך מחדש אתכם אהוביי ונפשות שניסיתי לקבור בלא הצלחה. וגם את עצמי פגשתי בדרך, ואולי היה זה שכרי הגדול מכולם. תודה רבה לכם. לא יכול לדבר אחרי יורם, ואחרי ששיתפת אותנו לא רק בלעשות סדר בכאוס, זה משהו הרבה יותר אישי, אינטימי, ובאמת אני מרגישה שהיינו כולנו שותפים לחוויה, או לפחות לכמה מהחוויות שניסית להעביר לנו ולעשות בהם סדר. אבל אני בכל אופן רוצה לסגור את המעגל שהתחלתי בו. הבנתם כבר מכמה דוברים, ומכולנו בעצם, שלא באופן אקראי בחרנו את 18 לאוקטובר, שהוא גם 18 וחי, וכל הדברים הטובים. אז אני רוצה לסיים במשהו שאתה כתבת, יורם, על יום ההולדת המשמעותי שלך. כל זה קרה בדיוק 10 ימים לפני יום הולדתי ה-23. דוקטור אלי רז, אבי השני, הוא שמשע אותי מתוך המצולה, ובכל שנה אני חוגג את יום ההולדת שלי פעמיים. ב-28 באוקטובר, היום שבו ילדה אותי אימא, וב-18 באוקטובר, היום שבו בחרתי בחיים וסרבתי לקפוץ מהחבל. מזל טוב יורם, ליום ההולדת ה-37 שחל היום.
ומזל טוב מקדים ליום ההולדת שיחול עוד 10 ימים והוא יהיה בן 60. וכולנו... כולנו מאחלים לך שתמשיך לפרוח כאיש אקדמיה, איש מדע, שתמצא לך שקט נפשי להמשיך ולכתוב את הפרוזה, ושתקרין את כל האנרגיות הבלתי נדלות האלה כמו בחור באמת בן 37. אני מודה מאוד לעידן, לגבריאלה, לערן, על ההרצאות המרתקות. תודה לך נוגה, שותפתי, לדברים המאוד מרגשים, וכל פעם כשהייתה שיחה זה היה מאוד מרגש. תודה שאול שהרמת את הכפפה, תודה לך אברי בעשייה, ותודה לכם קהל נכבד שכיבדתם אותנו בנוכחות שלכם כאן. שובו הביתה בשלום ושובו אלינו שוב לימים ולערבי עיון אחרים. כל טוב.